כמו שאתם רואים, הלול הזה, ומי שמכיר לולים מפה, הלול הזה הוא מאוד גדול ורחב. מה שלא בנו במדינת ישראל בתכנון מראש, בדרך כלל הלולים הם עד 16 מטר רוחב. יש פה ויש לולים של 18, הלול הזה הוא 21 וחצי מטר רוחב על 120 אורך. אבל התכנון שהשקעתי פה מותאם ללול בסדר גודל כזה, ואני חושב שזה מה שצריכים לעשות, ולדעתי זה מה שיעשה לפחות ברמת האינטגרציה שלנו ולא שלנו, שתהיה שלנו. זה מה שלדעתי יהיה נכון לעשות. הלול הזה הוא מאוד חסכוני בהשקעה. זה לול של 2.5 דונם וקצת, 40 אלף עוף ייכנסו פה בלול. מערכות של שני לולים, כאשר התכולה היא 3 לולים בעצם. תחשבו שרק בתשתית ללול השלישי חסכנו פה מיליון שקל במקרה הזה. ומערכות וכל, בעצם כל מה שאמור היה להיות שלושה לולים נכנסו לשני לולים בלבד. יש פה כמה חידושים שהם שלנו, של הלב בר. כמו שאתם רואים, המזרון לח, שזה מערכת הצינון, זה כל האולם הירוק שאתם רואים פה. בדרך כלל יש פתח כניסת אוויר בחורף, שהוא וילון ששמים מאחורה בחוץ למטה, אתם תראו שלמטה בחוץ הכל בטון, הכל סגור. אבל הכנסנו מערכת אוורור עליונה בתריסים. כאשר יש פה מערכת נפרדת לצינון. התריסים האלה יודעים לעבוד, ידעו לעבוד לבד ולא עם המערכת הכללית של הלול, מתי שנרצה לצנן את הלול בלי לפתוח בילון של מזרון לח. האוויר הקר ייכנס דרך האינלטים האלה וזה יהיה שלב ראשון של צינון מאוד מאוד עדין, שזה אחד הדברים שחסרים מאוד בגידול, כי המזרון לח הזה נועד למדינות חמות בדרך כלל והוא די דופק את הגידול למי שלא מבין את זה. אז אנחנו פה נתנו איזשהו פתרון של שלב ראשון צינון מאוד מאוד...